תחום העיסוק שלי הוא מה שקרוי משפט וחברה וליתר דיוק אני עוסק בשאלה הרב תרבותית והשאלה היא זו האם חברה מסוימת רוצה לתת גם לקבוצות מיעוט זכויות קבוצתיות בנוסף לזכויות של הפרט שאלה שנויה במחלוקת השאלה הזאת היא בינתחומית היא לא רק משפטית טהורה היא נוגעת גם לסוציולוגיה כמובן גם לפילוסופיה ובעקיפין גם לכלכלה. אני הרציתי על הנושא הזה בשנה שעברה בבית הספר למשפטים של אוניברסיטת קולומביה בהקשר האמריקאי. השנה אני מלמד זאת בעברית בהקשר הישראלי ובשנה הבאה באנגלית בבית הספר הבינלאומי, כאשר יהיה הדגש על השוואת מדינות רבות. כל המדינות הדמוקרטיות מתחבטות בשאלה הרב תרבותית. בישראל שהיא חברה שסועה ויש בה שני מיעוטים גדולים, ערבים וחרדים, שלא מקבלים את האתוס של הרוב, השאלה חריפה במיוחד, ולכן אני עוסק בה גם מבחינת משפט מצוי וגם מבחינת משפט רצוי.